יש לפעמים שאלות גיאומטריה שנראות כמו השאלה הזאת, עם הרבה נתונים, מסובכים, אי אפשר לדעת מאיפה להתחיל. ממש שאלות שמעצבנות אותנו, אנחנו מסתכלים עליהן ולא יודעים מאיפה להתחיל, כי הן מאוד מאוד קשות וגם הזמן הולך ואוזל. אז השאלה, האם לפעמים אפשר גם לפתור שאלות לפי העין, כלומר להסתכל על הסרטוט ולפי זה להעריך מה התשובה של התרגיל. אז החלטתי לבדוק את זה. לקחתי שתי בחינות, את אפריל 2015 ופברואר 2015, לקחתי מהן את כל השאלות גיאומטריה עם סרטוט, ואני אנסה לפתור אותן עכשיו רק לפי העין ונראה כמה מזה זה יצליח. אז הנה השאלה הראשונה, רוצים פה מה היקף הטרפז AGHF, אני בכלל לא קורא את הנתונים כי אני עושה רק לפי העין. AGHF זה הטרפז הזה, זה הכל נראה לי A. A1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8A. נראה לי 8A, אני מסמן את זה, אחרי זה אני אבדוק אם זה נכון. כאן רוצים את זווית ADE, זאת. לפי העין היא נראית לי פחות מ-30, אז אני לא הולך על זה, אבל יותר מ-15, היא נראית לי אחד משני אלה, אני אלך על זה, אבל זה גם יכול להיות 3 לדעתי. מה קורה כאן? כאן שואלים אותי מה שטח הריבוע EFGH, אז כאן אני חייב איזושהי מידע, הרי סך הכל הצלה הזאת או משהו, אני חייב איזשהו קנה מידה, אז אני כן אסתכל על זה, אם ההיקף זה 8 פאי, ההיקף זה 8 פאי, אז אני יודע שהרדיוס של המעגל יוצא 4. אז אם הרדיוס של המעגל זה 4, אני יודע, זה נראה לי 2 ו-2, ואז יש לי כאן איזה ריבוע עם שטח 4, ואולי יש 4 ריבועים כאלה, אני מאמר על 16. בואו נראה את זה, בסרטוט שלפניכם ABCD, לא קורא את הנתונים, שואלים אותי כמה שווה זווית X, היא נראית באזור ה-60, נלך על זה. מה שואלים כאן? מה היחס בין שטח המעגל הקטן זה לשטח הכהה? אז לי נראה שהשטח הכהה הוא יותר גדול מהשטח של המעגל, כי נגיד נראה לי כל זה יותר מהחצי מעגל הזה, וכל הצד הזה יותר מהחצי מעגל הזה. אז אם השטח הכהה יותר גדול, זה צריך להיות פחות מ-1. אבל כל התשובות כאן הן 1 ומעלה. אז אני אלך על מה על היחס הכי קטן, אני אלך על 1 ל-1. פה רוצים את גמא מבוטאת באמצעות אלפא ובטא. אז לא, כאן די קשה לי לעשות לפי העין, אלפא ועוד בטא חלקי 4, זה בערך חצי מהזווית הזאת, זה נראה הגיוני. בטא פחות חצי מזה גם הגיוני לי, 90 פחות זה לא הגיוני לי, זה הייתי פוסל, וזה גם קצת הגיוני לי, אז אני לא מצליח לנחש פה לפי העין בכלל. כאן רוצים את שטח המלבן הקטן, כשאני יודע שהגדול כולו הוא S. אוקיי, זה נראה לי פחות מחצי האמת. כי נראה לי שזה יותר מזה, וגם נראה לי שזה יותר מזה, ולכן זה נראה לי פחות מחצי, אז אני לא מאמר על זה ועל זה, ונראה לי קצת פחות מחצי, אז אני הולך על זה. מה שטח הצורה הזאת, זה רק לפי העין, אני מתקשה לגמרי לנחש. בואו נראה את 4, כאן להגיד מי יותר גדול. מי יותר קטן, הצלע הזו נראית לי הכי ארוכה לפי העין, אז אני אלך ש-AB גדול ממשהו, כאן יש AB גדול ממשהו, מאמר על זה. אוקיי, כאן שני טרפזים, מה רוצים? אני חייב לקרוא, שני טרפזים שווה שוקיים מונחים זה לצד זה, כך שאחת מצלותיהם משותפת, איזו מן הצורות הבאות אינה יכולה להתקבל. אז כאן זה לגמרי לפי העין, או לפי ה... עניינים, כן, כאן אני בהחלט יכול לקבל, גם פה, הנה שני טרפזים עם צלע משותפת, גם פה, אם אני מעביר את זה, אז הנה שני טרפזים עם צלע משותפת, פה זה לא יכול, אבל זה ממש פתרתי, לא כמו מה שאפשר להגיד שזה לפי העין. כאן רוצים את נפח החלק הכהה, זה נראה בערך חצי מהתיבה. אני כאילו אעשה חצי חישובים בכל זאת, התיבה כולה זה 3 כפול 6 כפול 3 ואני אחלק ב-2, יוצא 27. אז החצי לפי העין, כי גם עשיתי קצת חישובים, זה נראה לי חצי, אז אני הולך על זה. כאן רוצים את שטח הגזרה הכהה.
נראה לי באזור השליש מעגל. טוב, כאן קשה לי לא להבין ישר שהזווית פה היא 160, אז זה יותר משליש מעגל, כי אם זה היה זווית של 120 זה היה שליש. אז לפי העין זה נראה שליש, אבל די מהר אני אמור להבין שזה לא, אבל בסדר, נגיד שלא הבנתם, אתם הולכים על שליש, שליש מעגל, שליש מ-9 פאי, זה 3 פאי. זה אמור להיות זה לפי העין, ואני כבר יודע שזה טעות. מה קורה כאן? רוצים את ערכי הנקודה D. אז ה-Y זה כמו ה-Y פה. זה T, אבל זה בהכל T אני רואה. זה לא יהיה שני T, כי זה לא נראה לי שזה עוד T שלהם. אם כל זה זה T, זה לא הגיוני לי שגם זה T, אז לא שני T. ו-T ועוד 1, 2 חלקי שורש 3, לא, זה קצת יותר מ-T, זה נראה לי מעט מדי בשביל הערך X. זה או זה או זה. אני מאמר על זה. הסך הכל, אם אני אחר כך עכשיו אלך ויבדוק, אתם תראו שיצא לי 5 מוצלחות, כלומר יש 5 ניחושים שעשיתי טוב. מה זה ניחושים? לפי העין. ב-4 שגיתי, וב-4 לא ממש יכולתי להחליט מה התשובה. מה המסקנה מכל הסיפור? זה שאם אין ברירה, תפתרו לפי העין, כי סך הכל זה אחוזי הצלחה די גבוהים. נגיד, אם אני מסתכל נגיד שוב על התוצאות, אז מבין 9 שעשיתי בניחוש, 5 מוצלחות, זה מעל 50%, אם אני סתם מנחש, זה רק סיכוי של 25%. לכן ההמלצה שאם אין ברירת, בהחלט תפתרו לפי העין, ובדקתי את זה אגב על עוד כמה בחינות, וזה אלה בערך המספרים, אז בהחלט כדאי לנסות לעשות את זה ככה, ובקיצור, אל תתייאשו, זאת אומרת, גם אם אתם לא טובים בגיאומטריה, אם תנחשו, אתם עשויים בהחלט להיות צודקים בחצי מהשאלות בגיאומטריה, שזה בהחלט יפה.